תן איזה נאום לאומה, אריק. זה חינוך, תראה ילדים בקיבוץ מעברות גדלים, תראה איזה יופי. תראו איזה יופי האזור הזה שהגענו אליו, כל כך מלא דשא. אנחנו הג'אזלנים, אל תשכחו את זה. קחו את החסקה ובואו! הים שקט הבוקר, הים הוא די שקט. אז בואי איתי ילדונת, אליי לחסקה. אין מפרס מתוח ואין גם מקה, אבל מאוד בטוח אצבי בחסקה. כולם! פשוט בחסקה, חסקה, חסקה, בלי סיפון ומכה, שנחיה ושנזכה, רק פשוט בחסקה. איזו מקלה פה במעברות, משות אחד וגבר זה הציוד כולו. אם את רוצה תבואי, אם לא תגידי לא. ארובה בתורן, בלי אוכל ומשקה, את העולם אתן לך אצלי בחסקה. חסקה, חסקה, בלי סיפון ומכה, שנזכה ושנזכה, רק פשוט בחסקה. חסקה, חסקה, בלי סיפון ומכה, שנחיה ושנזכה, רק פשוט בחסקה. ילדים מקסימים, שנצא תמיד לטיולים, כי אנחנו חושבים שמוזיקה היא הדרך הכי טובה לחבר בין אנשים, וזה דוגמה נהדרת. אתם מוזמנים איתנו למסעית לשלום כל שנה. תודה רבה לכם.